מוריי ורבותיי, טרף בוגר. למגילה חוזה כדי להופיע, אבל בעצם שזו תוכנית צדדית לקשור קשרים. כל מי ומי נמצא שם, וכל מי שחשוב בתעשייה נמצא שם, והיא רוצה נורא לפרוץ מעולם כוכבי הילדים או משהו בסגנון הזה לכוכבת גדולה יותר. 29 זה לא התחלה במקצוע הזה, זה הסוף. ואם אנחנו לא משיגות לך ערב חוזה, אנחנו לא משיגות אותו בכלל, ואז את תגמרי כמו אמא שלך. זה מה שאת רוצה, אה? מין סיפור קלאסי כזה שדרכי מגשימה את עצמה ו... ובעצם את יודעת מגיל אפס דחפה, לקחה את הכישורים ואת איך שאני נראית וזה בשביל לדחוף את המוצר כאילו קדימה ולעשות כל מה שאפשר כדי שהיא תהיה הכוכבת שהיא לא הייתה כי נכנסה איתי להיריון. דנה בעצם עוברת איזשהו מהפך לאור מה שהיא רואה. המגיפה יוצרת עדים ובעצם פחדת את זה באסון. היא בעצם עוברת למהפך למין לוחמת צדק. היא רוצה לנטוש את המקום של התהילה ושל הכוכבות למען הצדק, למען לרפות, למען להציל את האנשים. היא חוברת לדוקטור קמחי, שמחה לנסה להתחיל איתה בהתחלה, ויש שם כל מיני עניינים איתו, אבל באיזשהו מקום היא חושבת שדרכו היא תוכל להציל את היושבים שם. אני אעשה כל מה שתרצה. כל מה שאני ארצה. אני לא מפחדת.